יום חמישי זה, זה לא יצא. יש בפרשה בין שאר הקורבנות יש קורבן תודה. קורבן תודה הוא מיוחד בגלל שהוא לא בטל עתיד לבוא. מיוחד, והוא גם מיוחד כי הוא חמץ בפסח, לא מקריבים קורבן תודה, לא אומרים מזמור לתודה. יש הסבר בסידור. התודה ואין נזיר קודשים קלים. אז מוסבר בסידור עולת ראייה מה ההבדל בין קודשים, קודשי קודשים וקודשים קלים. הלכות יותר חמורות בקודשי קודשים מאשר בקודשים קלים. מה זה קודש קודשים? זה לרומם את החול למדרגה של קודש. אין חול, הכל קודש. כמו במסילת ישרים, מדרגת הקדושה. האכילה היא קדושה, השינה היא קדושה, וכולו. אין חול, אין רע. הרע נהפך לטוב. זה קודשי קודשים. יש קודשים קלים. לא מעל הטבע, לא להפוך את הטבע, אלא בתוך סדרי החיים. יש סדרי חיים, אנשים אוכלים ושותים, קונים, מוכרים, גם באותו עולם צריך שיושר ואמת וסדרי חיים מתוקנים, תיקון חיי חברה, מה שקשור למה שדיברנו קודם. דין הממונות, האידאל שלא יהיו דין הממונות, לא יהיה ממון, כמו שאומר הרמב״ם בסוף הלכות מלכים, הטובה תהיה מצויה כמו עפר, או כמו בזמן המלך שלמה שהזהב נחשב כאבנים, ואף אחד לא מעניין אותו כל הדברים האלה. אבל זה קודשי קודשים. אבל בתוך החברה זה לא ככה, ויש קודשים קלים. עכשיו יש פה שניים, התודה ואל נזיר, קודשים קלים. לומר תודה זה רגש טבעי. ילד קטן, תגיד תודה. עוד לפני שזה מוסרי, זה טבעי, אנושי, נימוסי. צריך לומר תודה לאנשים, וצריך לומר תודה לריבונו של עולם. על מה לומר תודה לריבונו של עולם? על הכל. הטוב, כי לא חלו רחמך. ומרחם כמו תמו חסדיך, וכי מעולם קיווינו לך.
כאשר קורא לאדם נס, זה גם כתוב בסידור על התריה, פתאום הוא רואה את חסד השם. אבל זה יוצא מן הכלל שבא ללמד על הכלל, שהכל הוא חסד השם. אדם הולך לשירותים, זה חסד השם, שאם ייפתח אחד מהם, או ייסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. אם יש עורק סתום למוח, ללב, אדם הזה בסכנת נפשות. גם אם יש עורק פתוח, שטף דם במוח, שטף דם בגוף, או המעיים, הנקרעים, נשפך החוצה. איזה נס, איזה נס. זה דבר ראשון. התודה ונזיר. קודשים קלים. זה לא מסובך. זה נדרש מכל אדם. וגם אל נזיר. אמנם אדם לא חייב להיות נזיר. אבל זה חשוב. בגלל שהחיים החומריים הם כל כך סוחפים את האדם, ממוטטים אותו, מכים אותו בלי הרף. ולכן, על ידי שהוא קצת נוטה לפרישות, זה מציל אותו מן התמיעה בחומרנות היתרה. כמו שדיברנו יום חמישי שעבר על שיטת רבינו יונה בספר שערי תשובה א' למד, שאדם ישבור את התאוות הגופניות וזה יציל אותו הרבה. אם כן, שני אלה, הרגש הטבעי של הכרת הטוב כלפי הזולת ו ההתרחקות מן התמיעה בחומרנות היתרה, שני אלה הם קודשים קלים שעושים חיי חברה טובים. התודה ואל נזיר קודשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה. קודשים קלים, שחיטתם בצפון. איך החול הופך לקודש? סוד צפון בצפון. איך הרע הופך לטוב? סוד צפון בצפון. זה דברים עמוקים, פנימיים, סודיים, רזיים. אבל טיהור וקידוש החיים לפי מידתם, זה בכל מקום בעזרה. ודמן טעון שתי מתנות שהן ארבע. אתה זורק את הדם על שתי פינות של המזבח שהן ארבע. כלומר, הדם הוא הנפש. הוא החיים של האדם, גם של הבהמה. זה רתיחת הדם, הנפש הבהמית. אבל גם הדם אפשר להרים, אפשר לשים על המזבח, ומתוך כך, אותו דם, אותו כוח, חיים, חייתי, בהמי שיש באדם, הוא גם מורם בארבע, בכל הכיוונים של המרחב. ונאכלים בכל העיר, לכל אדם ובכל מאכל. חידוש, לא רק בעזרה, אלא בכל ירושלים. למה? כי מה שאנחנו מדברים, קודשים קלים, זה לא רק בשביל כהנים גדולים וקדושים וטהורים בבית המקדש, זה גם בשביל יהודים פשוטים בכל העיר. בכל ירושלים, בכל מאכל. את
אתה יכול לשים עליו רוטב, סוכר, שיהיה טעים, ליום ולילה עד חצות. יום זה חברתיות, לילה זה יחידיות. כלומר, הקודשים הקלים הם מטמיעים חותמם על היום, על חיי החברה וגם על חיי היחיד, שזה בלילה עד חצות. מה קורה אחרי חצות? הולך לישון. הולך לישון, לאגור כוח למחר בשביל החברה. המורם מהם כיוצא בהם. מה שאתה מרים מהתודה ואין נזיר ונותן לכהן, כיוצא בהם. אותו דין. כל אותם הדינים למה שהולך ליהודי הפשוט, אותם הדינים לכהנים. הכהנים הם קדושים, לילה לילה, כי שפתי כהן ישברו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאותו. אבל יש גם דברים פשוטים, משותפים לנו ולכהנים. יש דברים שמבדילים בינינו ובין גדולי עולם, ויש דברים דומים. אלא, יש הבדל, שהמורם נאכל לכהנים, לנשיהם ולבניהם ולעבדיהם. כלומר, משפחה. זה לא רק הכהן, המשפחה. הכהן הגדול צריך להיות משפחה, וגם הכהן משפחה. משפחה זה יסוד החברה. בספר אורות, האמון המשפחתי. אמון בין איש לאשתו, משפחה, זה בונה כל החברה. המשפחה מחולקת לשלושה חלקים. לאשתו, אשתו כגופו, אשתו זה הוא. שתיים, לנשם, לבניהם. בנים זה לא הוא. הבן הוא בבית, הוא עוזב את הבית. בונה את הבית שלו. תודה רבה, אבא, אמא, על החתונה, שלום. ויש עבדיהם. עבד, הוא גנב, הוא מכר, הוא נקלע, מצורף, מאומץ על ידי המשפחה. כל זה קשור לקודשים הקלים, שהם שייכים לכל החברה. עכשיו, זה הסברנו את השאלה הראשונה, שכחתי. מה הייתה השאלה הראשונה? לא ענינו לשתי השאלות. הסברנו מה זה קודשים קלים. עכשיו, למה שתי שאלות, למה חמץ? ולמה לא בטל לעתיד לבוא? זה למדנו מלאה אמנו. אין היה ברכות, א' אין ח'. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבאה לאה והודתה. שנאמר הפעם, כלומר הפעם הראשונה, הפעם הודה את השם. זה פלא. אברהם, יצחק ויעקב לא הודו לשם. שרה, רבקה, רחל, לא הודו לשם. זה לא יאמן. אבל כתוב, הפעם הודה את השם. אלא יש הבדל בין ברכה להודעה. ברכות והודעות. ברכה זה על כל דבר טוב, אני מברך. אבל דבר טוב יכול לבוא אוטומטית ולא מרצון.
לא מבחירה חופשית. תודה. אני עולה לאוטובוס, יורד מאוטובוס. תודה. אדוני הנהג. זה לא תודה. הוא לא עשה בשבילי. אין לו ברירה. הוא חייב לעשות. בכל זאת, בעצם זה לא תודה. זה ברכה. למה ברכה? הוא נתן לך משהו או לא? הנהג. כן, ודאי נתן לי משהו. אבל אין לו ברירה. נכון, אבל הוא נתן. זה נקרא ברכה. תודה זה אם הוא לא חייב לעשות. ובכל זאת הוא עשה. בבחירתו החופשית. על זה יש תודה. הרי זה היה החשבון של לאה. 12 שבטים, 4 אמהות, 3, 4 וכו'. ריבונו של עולם, עושה לך טובות. זה לא אוטומטי. זה לא מכונה. זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל העולם בנוי היטב. אבל זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אני הלכתי לשירותים וזה... הקדוש ברוך הוא רוצה. רוצה בכללי. לא! רוצה עכשיו אצלך. ברגע הזה. הוא רוצה. יש לו בחירה חופשית. אפשר לחשוב שהקדוש ברוך הוא אין לו בחירה חופשית? כן. על זה דיברנו לפני שבוע או שבועיים. לגבי הספר הכוזרי. על תורת היולי. אפלטון. אריסטו. אריסטו טוען. ש... ועוד פילוסופים, שהעולם וריבונו של עולם תמיד היו. אלא שריבונו של עולם הוא סיבת העולם. אבל הוא לא סיבה חופשית, אלא סיבה הכרחית. כמו שהאש על הקיריים הוא סיבה של בישול המרק. לא בגלל שהאש אומר, אני אבשל. אני לא אבשל. טוב, נו, זה ישיבה, נבשל. לא! זה אחיזת הסיבה במסובבים. מה שנקרא טבע. הוא לא בוחר כלום. אז אומר אריסטו, האל והעולם, האל הוא סיבת העולם, אבל הוא סיבה מוכרחת של העולם. תמיד היה אל, תמיד היה עולם, הם קו-אקזיסטנציאליים, והאל הוא כל הזמן סיבת העולם, סיבת העולם. זה כבר מדרגה לומר שיש אל, שכוח. זה כבר מדרגה לומר שהאל הוא סיבת העולם, שכוח. אבל הוא סיבה הכרחית, אוטומטית, טבעית. כמו שחוק הכבידה הוא סיבה, שהעת הזה נופל. אבל לא שחוק הכבידה רעת, אמרנו, מה נעשה? אוקיי, ייפול. אין לו בחירה חופשית. אבל בי כשהייתי קטן, קראתי ספר, Three Men in a Boat. שלושה בסירה אחת, ג'ירום, קיי ג'ירום. הומור אנגלי. אחד, הוא רוצה להכין לעצמו תה, תי. בגלל שאנגלי, שלא שותה תי, הוא לא אנגלי, והקומקום, זה קטל, לא רותח. מעצבן, מעצבן, מעצבן. אז מה הוא עושה? בעצם לא השתתה. ואז הקומקום מתחיל לרתוח. זה טריק פסיכולוגי כזה. טוב, הבנתם את ההומור האנגלי? לא, אין פה אנגלים. לא, הבריטים מזמן הלכו. אז והוא אומר, הרב זל שם, בין היה א', ברכות א', א', ח', שלפני לאה לא דיברו על זה. כן ידעו, לא ידעו, זה לא הנושא שלו. לא אמרו.
לא דיברו על הנושא הזה, שכל הטוב שיש בעולם, זה לא רק השגחה אלוקית, טבעית מוכחת, אלא השגחה רצונית אלוקית על כל דבר ודבר. על זה דיברו עליה. יש לפעמים אנשים שלומדים נסתר, טעות א', ב', הם לא מבינים נסתר, טעות ב', כי אריזל מדבר על עולמות. עולמות, תוך עולמות, תוך עולמות, וכל העולמות פועלים. רק שכחו דבר אחד, כל האנשים האלה. ריבונו של עולם. שריבונו של עולם הוא מפעיל את כל העולמות הרוחניים. אישית הוא מפעיל. משל למה הדבר דומה? על הנושא הקודם. בשמיים יש הרבה בתי דין. יש בתי דין גדולים, יש בתי דין קטנים. תלוי זה נושא. בית דין של מעלה. כל המדרגות יש בית דין. כל המדרגות, כל הספירות, כל העולמות, יש בתי דין ובתי דין ובתי דין. וריבונו של עולם, הוא אב בית דין של הבג"ץ, של כל בתי הדין. אבל הוא יושב בכל בתי הדין, גם הקטנים. וגם אנחנו אומרים ככה, אלוהים ניצב בעדת אל. הבית דין, הוא יושב פה על אדם שהוא חייב לו עיפרון. ריבונו של עולם נמצא בתוך הבית הדין הזה. זה לא שהוא הוריד הוראות, ואחר כך עושים מה שרוצים. הוא בכל בית הדין. אלוהים ניצב בדת אל. לכן, זה מה שלאה לימדה. והיא אמרה, הרי, לאדם יש בחירה חופשית. אז אם לאדם יש בחירה חופשית, אז קל וחומר של הקדוש ברוך הוא יש בחירה חופשית. וזה אחרת, זה חירוף וגידוף. והמעלה הזאת של לאה היא מעלה עליונה, עצומה, שמופיעה בקורבן תודה, ולכן היא לא יכולה להתבטל לעתיד לבוא. המדרגה הזאת, מה שלאה למדה. אותו דבר לגבי תפילה. התפילה פועלת? פועלת. פועלת אוטומטית? לא. זה לא קסם. היא פועלת כי השם רוצה על כל תפילה ותפילה שהיא תפעל. כמו שכתוב, חיים ברצונו. ולכן האדם הוא בן חורין. וכמובן זה לא אותו בן חורין של הקדוש ברוך הוא. האדם הוא בן חורין. יש חמץ, יש מצה. יש טוב, יש רע. ואדם הוא בן חורין. אם היה הכל טוב, לא שייך בן חורין. אבל יש חמץ ויש מצה. והקורבן תודה, חמץ. חמץ. אדם בן חורין. אדם בן חורין. ריבונו של עולם בן חורין. ועוד, אומר הרב סל, עד כאן היה שיר על לאה. כי יונתן ויינברג, מכירים? הוא למד בישיבה. מדי פעם הוא מבקר. אשתו ילדה שלשומיים, או שלשום, לא זוכר. ולילדה קראו לאה, אז הוא רצה שאני אדבר עליה. אז דיברתי עליה, אתה שומע? דיברתי עליה. הוא פה, במכשיר הזה. לאה. טוב. אז עוד, הן היה ברכות א' סמך ב', כל הקורבנות ביתים לעתיד לבוא, ותודה אינה ביתנה. כי התודה
זה גם בא ללמד איך השם מביא טוב בעקיפין, בדרכים עוקפות, בדרכים לא צפויות. הרי על מה אתה אומר קורבן תודה? אם היית בבוץ, הולכי מדבר, היה חולה, היה בבית הסוהר, יורדי ים, היית בפחד וברעדה, וזה אומר שיקרה לך משהו. הנה, עכשיו חזר להיות טוב, להיות נחמד, הכל לטובה, הרעות הכינו את הטובות, החמץ. ולבסוף, עוד אומר הרב, בעין היה ברכות ג' למד, לא ישבתי עם מתי שב, שניתי קהל מרעים, ואם רשעים לא אשב, ארחץ בניקיון כפיי. פשיטה, בוודאי. למה שאני אשב עם מתי, מתי שב, שב, קהל מרעים, רשעים, אני נקי. נו, בוודאי. פשיטה. לא פשיטה. למה? כי איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. אז אולי יש מה ללמוד מהרשעים. קבל את האמת ממי שאמר. אולי יש מה ללמוד מאריסטו. אולי יש מה ללמוד מ... לא יודע. אלה שרוצים להרוס את המשפחה. שיתחתן איש עם איש, כי הוא אוהב אותו. אולי יש מה ללמוד? לא, אין מה ללמוד מהם. אני לא יושב עם רשעים, אני לא מתלכלך, וכן הלאה. אולי יש מה ללמוד מערכאות של גויים? אין מה ללמוד. אני לא צריך אותם. אני לא יושב איתם, הם לא מעניינים אותי. אז אבל בכל זאת הם יודעים כמה דברים. בוקר טוב. ואתה חושב שבשביל הדברים האלה אני צריך אותם? אני לא יודע לבד לגלות את הדברים האלה? אני לא... בתורה ובמשנה ובגמרא לא מדברים על הדברים המסובכים והקשים שבעולם? למשל, מה הדבר דומה? הרב אמר להורים, ילד יש לו משברים, זה בונה אותו. אמר הורה, אולי נגרום לילדים שלנו משברים. אמר הרב, לא צריך, זה בלבד. אין צורך ליזום. אתה רוצה ליזום דברים רעים כדי להתחזק? לא צריך. אתה רוצה ללמוד דברים מלוכלכים מהגויים? יש לך מספיק דברים מלוכלכים בפנים. יוצא ידי חובה. גם אדם יש לו יצרים. גם אדם יש לו מידות רעות ומידות קשות בלי עזרת הרשעים. אני לא צריך עזרתם. ולכן אני לא צריך לשבת איתם. יש לי רשע מובנה בפנים, בסדר? כופר בפנים, אז יש לי הכל. אני לא צריך. יש לי חמץ בפנים. אני לא צריך עוד יבוא חמץ מהרשעים. לכן אני לא יושב. עם רשעים, אין לי מה ללמוד מהם. הרב קוק אומר, ביקרות פה ושם, לפעמים צריך לדעת מה שהגויים אומרים, כדי שתהיה לך שפה, כדי להסביר ליהודים האומללים בשפה שלהם את התורה. היהודים בזמן הרמב״ם יש להם ראש אריסטו. אז אתה צריך להסביר, לתרגל להם את התורה, מאריסטו, לא שהרמב״ם למד משהו מאריסטו, לא למד מאריסטו, כלום. ביטול תורה גמור. הוא אומר ביטול תורה, באיגרת, לחכמי מונפליה. אבל מה אני יכול לעשות? התורה היא איילת אהבים וילדכן. אני רוצה ללמוד תורה יומם ולילה. אבל אני צריך לקחת, לקחתי לי
נשים מואביות, סידוניות, מואביות, המוניות, להראות עמים אתיופיה כי טובת מראי. ויש לי צער מזה, כי נתמעתה עונתה של התורה, שבשבילי היא הילד האבים וילדכן. מה, אתם לא מבינים? 10 שנים ישבתי רצוף לכתוב משנה תורה. כי אני חולה אהבת התורה. חולת אהבה אני. אז זה לא שהוא קרא את זה כי הוא היה צריך, אלא שלא שפה. כתוב בספר אחידה, שם הגדולים, שכשהרמב"ם גמר לכתוב משנה תורה, הוא קם, ראה שני זקנים בעלתה. אחד זה היה אביו, הדיין רבי מימון, דיין בבית דין רבני כמובן, דיין רבי מימון, והשני הוא לא יודע מי זה. אמר לו רבי מימון, נא להכיר, זה משה רבינו. אמר לו משה רבינו, שכוח, עבודה טובה. עד כאן הסיפור. ואני מאמין לסיפור? לא. כי אצל הספרדים אומרים חזק וברוך. לא אומרים שכוח. ואף על פי שאני לא מאמין לסיפור, ובכל זאת באמת, הסיפור הזה. טוב, עד כאן.